אוקיי, אז אנחנו יכולים להתחיל, נכון? פינדרוס גם איתנו. שלום לראש העיר. אוקיי, לא שומעים אותך. אוקיי, עכשיו שומעים, מצוין. אהלן, הוא אך כמה זמן לא ראיתי. אז שלום לכולם ושלום לכל המצטרפים שאיתנו, גם בזום, גם בפייסבוק, גם באתר כיכר השבת. פינדרוס, אהלן. וחג שמח. אז קודם כל אני מאוד שמחה לאנשים שהגיעו והצטרפו לסיור הווירטואלי הזה, מראש העיר משה ליאון, הרב יצחק פינדרוס, תושב הרובע היהודי ופעיל בהר ציון, וכמובן הרב יצחק גולדשטיין, שמוביל בראש ישיבת התפוצות שנמצאת בהר ציון, ותכף כולם יספרו לנו על הר ציון. נמצא איתנו גם חגי אגמון שניר, מהמרכז הבין תרבותי לירושלים. אתה רוצה להגיד משהו? חגי? כן, אני רק... כן, בהחלט, אני רק אגיד תודה לכולם, תודה לכבוד ראש העיר משה ליאון, לרב יצחק גולדשטיין, לרב יצחק פינדרוס, שכולכם פה איתנו. כבוד ראש העיר, בתוך כל מאומת הקורונה, כמה דקות לרוח. זה באמת לא, אני מתאר לעצמי שזה לא קל להתפנות לזמן כזה, אבל אולי רגע אחד צריך לנשום עמוק, כולנו גם בענייני הקורונה בהקשרים אחרים, אבל פה באמת יש לנו הזדמנות קצת להיזכר בהר ציון, דווקא עכשיו שהוא כמעט נטוש, זו הזדמנות לעשות בו סיור וירטואלי בעזרתכם. לי קוראים חגי, מהמרכז הבין תרבותי לירושלים, למי שלא מכיר, ואני אחזיר את השידור למירב, מחלון להר ציון. תודה, שיהיה לנו בכיף, בהצלחה. כן, אז למי שלא מכיר אותי ואת התוכנית שלנו, אנחנו שמי מירב, ואני מתוכנית חלון להר ציון, ששייכת גם למרכז הבין תרבותי לירושלים. ואנחנו... בעצם תכננו, כמו אני מניחה רבים אחרים בימים רגילים, לעשות סיורים בהר ציון או לטייל ולעלות לרגל לירושלים בחג הזה, בחג הפסח, ובגלל הקורונה אנחנו כמובן לא יכולים. אז אנחנו הזמנו את המכובדים פה איתנו בשביל לספר מהחוויות שלהם, אם לא ממש שם בשטח, אז לפחות דרך המדיה ודרך הדיגיטל. אז אני רק אתן ככה תזכורת למקום שעליו אנחנו מדברים. אז הנה הר ציון, הרב גולדשטיין, אני חושבת שאתה ממש עומד במקום הזה שצילמתי בתמונה, נכון? אתה ממש נמצא כאן, אני מקווה שאתה יכול לראות את זה. ואם ניכנס מעט פנימה, נגיע ל... קבר דוד, שכעת סגור, אבל בימים כתיקונם יש בו הרבה מתפללים. ואני אשמח אם אתם תספרו לי קצת, כל אחד מכם, אולי נתחיל מראש העיר ונעבור לרב גולדשטיין ולרב פינדרוס, תספרו לי קצת על החוויות שלכם, על הקשר שלכם להר ציון ולקבר דוד ולמקום הזה. טוב, קודם כל, כל המקום בפני עצמו הוא מקום מיוחד מאוד, מקום קדוש, ואני נפגשתי איתו, עם המקום הזה, בתפקיד ציבורי, מספר פעמים, גם כשהייתי מנכ"ל משרד ראש הממשלה לפני כ-20 שנה, ולאחר מכן הייתי יושב ראש הרשות לפיתוח ירושלים, והייתי בין אלה שדאגו לשפץ את המקום בצורה יפה. אני לא יודע אם אתם זוכרים איך שהוא היה נראה פעם, ואיך הוא נראה בימים אלה. שלא נדבר שאחרי שנבחרתי לרשות העיר, אז גם אנחנו דואגים לניקיון של המקום, והמקום יחסית, נכון פינדרוס? יחסית הוא ברמה גבוהה מאוד של ניקיון, ואני מקווה שככה אנחנו נמשיך. מה שאני קודם כל משתדל להגיע כמעט בכל חג שבועות, לבוא לקבר דוד המלך ולומר שם את הפרקי תהילים הידועים, ובנוסף לכך, יש שם בית הכנסת קטן, אבל שאומר הרבה. אנחנו מיד נגיע לבית הכנסת הזה, יש לנו גם כמה תמונות מבפנים. אז בוא, בבית הכנסת הזה אני נוהג להתפלל מדי כמה שבתות,
שם הקהל מיוחד במינו, ואני נוהג לבוא לשם עם אבא שלי, שיחיה ושירגיש טוב כמובן, ואנחנו באים ביחד, משום שאנחנו רואים את הנוסח תפילה שם, היה שם עד לא מזמן גם חזן שנפטר לפני כשנה, אבל זה בית כנסת מיוחד במינו, וכשתדברי עליו, אז אנחנו בהחלט, אני אוסיף עליו את המיוחדות של הבית הכנסת הזה. נפלא, אז אנחנו נגיע לבית הכנסת הזה, שאני חושבת שלא הרבה מכירים, וכדאי נכון. שהכירו. בואו ספרי לנו, הרב גולדשטיין, אתה נמצא במקום הזה ממש, אז בואו ספר לנו קצת על הקשר שלך לקבר דוד, להר ציון. שלום לכולם, שלום לראש העיר, לרב פינדוס, ולחגי מרכז בן תרבותי. באמת, זה קשר ארוך שנים מילדותי. אבי זיכרונו לברכה הגיע למקום בערך כחודש אחרי המלחמה, אחרי מלחמת ששת הימים, והתחיל בשיקום ההר פיזי ורוחני, לקח בניינים, שיפץ אותם, הכיל אותם בתלמידים שהגיעו מחול, ובעצם החיה את המקום, את התורה שבו, את החלק, הקניין הרוחני של ההר. הקשר שלי אישית זה כבר מקטנות, אני זוכר שעוד לא היה כביש להר ציון, שפתחו אותו רק בשנת 76 עם הגיע האפיפיור, היינו עולים מהצד השני של ההר, מצד מערב, אלו שזוכרים, היה לנו שם בית ספר לבנות, הבניין הגדול של הכנסייה היוונית, זה היה חדר אוכל, וקבר דוד עצמו, היו תלמידים לומדים שם, ובניין סמוך לו, ליד אותו בית הכנסת הספרדי, שהזכיר מה ראש העיר, הבית הכנסת המיוחד במינו, שבאמת ראוי לשבח שמר כספי, שהוא היה זיכרונו לברכה, שהוא ניהל את הבית הכנסת הזה, הוא בעצם היה מהראשונים, ממש הראשונים האמיתיים, שהגיעו להר אחרי מלחמת, אחרי 48, שהמקום היה בעצם מחנה צבאי. אז אני זוכר את ההר בהתפתחותו, מי שהיה כניסה מצד מערב, וכן הלאה והלאה, ובאמת ראוי לציין לשבח, שב-20 שנים האחרונות, כמעט 20 שנים האחרונות, חל תנופה של, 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 של השקעה בתשתיות אדירות, וכמובן שזה גם עזר לנו לישיבה, להביא תלמידים ולהכלס את זה, ולהביא איכות של אנשים ותלמידים, שהרגשת ביטחון, הרגשת גאווה, והקניין הרוחני התחיל להשריש שורשים הרבה יותר עמוקים במקום. יפה. פינדרוס איתנו, או שהוא נעלם? זה קורה לפעמים עם האינטרנט, שאנשים פתאום נעלמים, ומיד, ומיד חוזרים, אז הוא בטח תכף יחזור ויספר לנו, יספר לנו על הקשר שלו, ועל הפועלים שלו, הפעולות שלו בהר ציון. אני רוצה שאנחנו נמשיך ללכת, או לצעוד, למרות שאנחנו לא צועדים שם ממש, בקבר דוד, ונגיע ל... זו עזרת אנשים כמובן, וממש בכניסה לקבר דוד, למי שמגיע מצד, ודרך הכניסה הראשית ומביט שמאלה, הוא יראה שתי דלתות מרשימות וגדולות מאוד, שאני חושבת שמעטים, תקן אותי מר משה לאון ראש העיר, יש מעטים שמכירים ויודעים באמת מה נמצא מאחוריו, ומה הסיפור המיוחד של בית הכנסת הזה. אז מאחר ואתה יודע עליו יותר ממני, בוא ספר לנו על בית הכנסת הספרדי. כן, קודם כל, הבית הכנסת הזה, אם אפשר לומר עליו את הסמכתת האמיתי, הוא ספרדי טהור אמיתי, פה למעשה, החזן כספי, זיכרונו לברכה, הוא למעשה לימד את כל החזנים הספרדים שיש היום ב... בכל רחבי ירושלים, כל חזן רציני יודע היטב מי זה החזן כספי, הם עברו תחת ידיו, הוא היה חזן של תפילה ירושלמית אמיתית, במיוחד בבית הכנסת הזה, שהיו עושים שם תפילת בקשות כל יום חמישי, אני חושב שאגב עד היום זה קיים, כל יום חמישי בערב, על מנת שכל מי שרוצה להגיע גם ברכבו יכול להגיע, ו...
צריך לזכור שלמעשה בשנים 48-67, הבית הכנסת הזה הוא היה הנקודה, אחת הנקודות, תמיד יש ויכוח אם זה הוא או נקודה אחרת, היו הקרובות ביותר לכותל. וכל מי שהיה מגיע לבית הכנסת, היה לו את התחושה שהוא הגיע להתפעל בכותל, ואז למעשה הבית הכנסת הזה, שהוא נראה צנוע ביותר והוא קטן יחסית, הבית הכנסת הזה למעשה היה אבן שואבת של הרבה הרבה תושבי ירושלים שהיו הולכים ברגל ממערב העיר לכיוון הבית הכנסת, ואני מגיע עד היום מכיוון שקודם כל אני אוהב את התפילה שמה, אבל מה שיותר חשוב זה לשמר את המסורת, מכיוון שהיום הכותל הוא בהחלט נגיש לנו וכולם הולכים לכותל, צריך לזכור את המקום הזה ולבוא ולחזק אותו, במיוחד למי שאוהב חזרות ספרדית, כמוני, שבהחלט זה מקום יפה, מיוחד, ואנשים נהדרים. אז אולי יש לך איזה קטע חזנות קצר שאתה יכול לשתף, שאתה יכול לשתף אותנו? בוא נוותר על זה כרגע. בסדר גמור, בסדר גמור. כן, אז כמו שאתה אמרת, בהחלט בית הכנסת הזה, ובכלל הר ציון היה עמדה קדמית במשך 19 שנים בין מה שהיה ירושלים של שטח מדינת ישראל דאז לבין העיר העתיקה. ואנשים היו מגיעים לבקר בבית הכנסת בגעגועים, מגיעים לקבר דוד וגם עולים לגג הבניין, וגג הבניין היה אחד המקומות שמהם היה אפשר להציץ, להביט ולראות, אולי אתם יכולים לראות כאן בקטן, קטן, קטן, את את מקום המקדש, את כיפת הסלע, מסגד אל-אקצא. את עכשיו מכאן אנחנו רואים את הכיפה של בית הכנסת החורבה שבוודאי לא היו רואים אז, אבל היה אפשר להביט לעבר רוב היהודי, וכמובן לכיוון הר הזיתים לבית הקברות. יש לכם זיכרונות אולי בתור ילדים, בתור אנשים שביקרו במקום הזה עוד לפני עוד לפני שאפשר היה להגיע לכותל ולעיר העתיקה, שאתם זוכרים לספר על המקום ועל הגעגועים להגיע למקומות שלא ניתן היה להגיע אליהם? הרב גולדשטיין, אולי אתה זוכר בתור ילד? לא, אני זוכר, לא הייתי חי אז בילדותי, אבל אחיי זוכרים, אבי זוכר, ושמעתי הרבות מהם ומאחרים, באמת כמו שאמרו, שאנשים היו באים להתפלל, ועל הגג שאני נמצא פה כרגע שמעתי סיפור מהרב, מוצפי, שאריך עמים ושנים, שאביו, הרב סלמן מוצפי, הגיע פה לבניין הזה, שזה הבית מדרש המרכזי של ישיבת התפוצות, שהוא היה נחשב ונקרא בזמנו בית העדות, כי הוא היה מעל מרתף השואה, שכלל עדות עם ישראל היו באים להתפלל פה, והיו נמצאים, עומדים פה על הגג, מפה היו מביטים להר הבית, והיו זוכים להציץ ולהתפלל על כלל ישראל, ועל הרצון, הכמיהה להשבת השכינה, והשבת עם ישראל לירושלים השלמה. והוא סיפר לי שפה למטה בבניין היה ארון קודש שהובא מאיטליה, שבתוכו היה 15 ספרי תורה שהביאו אחרי השואה, ואחד מהם היה ספר תורה שהיה לו מסורת שנכתב על ידי המהר"ם מרוטנבורג, הוא ספר תורה מאוד ידוע שהוא היה אבי של הכתיבה האשכנזית בספרי תורה בעולם לפני 700 שנה, והוא הובא פה להר ציון, ואנשים היו מגיעים להתפלל פה בבית העדות, אחרי שהיו יורדים למטה למרתף השואה, והיו מציצים על הגג בארגה על הר הבית, שברוך השם היום הוא בידינו, ובעזרת השם נראה בבניין בית המקדש בשלימות. הרב פינטרוס, אני רואה שחזרת אלינו, אתה שומע אותי? כן, בלי הטכנולוגיה. כן. יופי. כן, שפטר. אולי אתה תוכל לספר לנו גם קצת על החוויות שלך, או על הקשר המיוחד שלך למקום הזה, להר ציון, לקבר דוד. א', כפי שאתם רואים, אני נמצא כרגע בעיר העתיקה, גר בעיר העתיקה, נמצא ממש, מאחוריי נמצא הר הבית, אם אתם מצליחים לראות בדרך הזום. אני הגעתי לכאן בגיל 9, ללמוד בעיר העתיקה, והעיר העתיקה לא הייתה נראית כמו אחרי השנים
משה היה יושב ראש הרשות לפיתוח ירושלים, ושם את ראובן פינסקי לפתח את אגן העיר העתיקה. אנחנו מדברים עוד בשנים שבאמת, כמו שאמר רב גולדשטיין קודם, בקושי היה ניתן להגיע לכאן, בטח לא ההמונים שמגיעים היום, ובטח לא הצורה ההמונית הזאת. ונכון, אחת הישיבות הבודדות, והמקום התורה היחידי שעוד היה באזור, זה היה של אבא של רבי יצחוק, הרב מרדכי גולדשטיין בהר ציון. אסור לשכוח שגם הר ציון היום היהודי היחידי שהיה יהודי גם ב-19 שנים שירושלים הייתה מחולקת, ומשם היו בספרדים, אם זה קבר דוד המלך, אם זה בשבועות שכולנו היינו מגיעים לעיר העתיקה והיינו עולים לשם. ולכן אין ספק שהמקום שינה את פניו מן הקצה לקצה. התחילו את זה ברשות לפיתוח ירושלים בזמנו של משה, כפי שהזכרתי מקודם עם ראובן. אי אפשר להכיר את המקום, המקום היום הוא מזמין, הוא מקום שאפשר לבוא שם, הוא מקום תורה, הוא מקום שוקק חיים. הוא היה הרבה שנים מקום די מוזנח, עם המון מריבות. צריכים ללמוד מהשכנים שלנו, השכנים הרחוקים והקרובים, את רואים כל ביקור של אפיפיור וכל שיחה על מקד, הכי חשוב ביחס למקום באמת הכי חשוב בעולם, שזהו הר הבית, אבל כל קדושתה של... אוקיי, אנחנו, הרב פינדרוס שוב הלך לנו לאיבוד. רגע, אתה איתנו? אני איתכם? כן, אולי תנסה לחבות את הוידאו שלך, וככה אנחנו אולי נוכל לשמוע אותך יותר טוב. אתה יכול לעשות את זה? כי אנחנו לא שומעים, גם לא רואים אותך וגם לא שומעים אותך. אז אולי לפחות נשמע. רואים ולא רואים? עכשיו זה יותר כן. טוב? עכשיו זה יותר טוב. עכשיו יותר טוב? כן. אני אומר, המקום הזה היום הוא שוקק חיים, הוא משופץ, הוא מזמין. יש שם מקום תורה גדול מאוד, הרבה ישיבות בראשותם של הרב גולדשטיין, קבוצות שלומדות שם. יש קבוצה שאני גם קשור אליה שם. וכמו שראש העיר אמר, גם הניקיון השתנה שם, וגם המקום הפיזי, ואנחנו מחכים לראות בכל חול המועד. היום הוא שומם, כל העיר העתיקה שם, לצערנו הרב, גם הכותל המערבי, עם בו בודדים, אבל רואים את העבר. אוקיי, טוב, השידור, האינטרנט אצל הרב פינדרוס קצת קטוע, אז קשה לנו לשמוע את כל הדברים שלך, אבל אני חושבת שאנחנו התרשמנו באמת... אני רוצה לומר משהו, יש חוויה מיוחדת שאני קורא לציבור להרגיש את התחושה של זה, למעשה בשבועות. בשבועות מגיעים אלפי מתפללים שהם קוראים את כל ספר התהילים בקברו של דוד המלך, וזו חוויה ממש יוצאת דופן, לראות כל כך הרבה נוהרים לשם. ומה שאני הייתי רוצה שאנחנו כולנו נתפלל ביחד, שלמעשה זה בערך עוד שישה שבועות, שעד אז אנחנו באמת נוכל להגיד שם את פרקי התהילים, ונגמור עם התקופה הלא נעימה הזאת שקיימת עכשיו. יש לנו איזה תקווה. אני חושב, אני אציע לממשלה להביא סמכויות מה לפתוח ומה לסגור לראשי הערים, ואנחנו נוכל לראש העיר שידאג שבאמת בחג השבועות נוכל להחלה לרגלים. אבל יש לי תקווה יותר גדולה, שעד אז מלך המשיח יבוא, יהיה פה בבית המקדש עצמו. אמן. עזרת השם. אני רוצה להחזיר אתכם שוב לגג הזה של קבר דוד. הנה, אני אראה שוב פעם את התמונה שלו. לגג המאוד מיוחד הזה, שאני חושבת שהוא מקום של געגועים ותקווה, וניתן להשקיף ממנו סביב על כל מה שיש במרחב. ואני חושבת שהגג הזה הוא גם, איזושהי תזכורת בשבילנו, גם לקשר היהודי המאוד מאוד עמוק שיש לנו למקום הזה, וגם לכך שיש דתות אחרות, מוסלמים, נוצרים, שגם הם בעצם חוגגים את החגים היום. ואני הייתי שמחה לשמוע, כן, חג הפסח הנוצרי נחגג, חג הרמדאן יחגג עוד מעט.
ואני חושבת שמציון תצא תורה ודבר השם ירושלים, יש איזה מסר מאוד מאוד חזק של, של אחדות, של, של חיבור במקום הזה. והייתי שמחה לשמוע את, את הדברים שלכם או את הברכות שלכם לתושבי העיר ירושלים מהר ציון. כן, אז ראש העיר, אני אשמח לשמוע אותך, כמובן גם את רב יצחק ורב פיטרוס בהקשר הזה. סליחה, אני לא שמעתי את השני משפטים האחרונים. אז אמרתי ש, שאני חושבת ש, שיש איזה מסר מאוד חזק של אחדות שיוצא מהר ציון. יש איזשהו משהו שמאוד מאוד חשוב לכל כך הרבה אנשים. אני חושבת שזה המקום לברך ולהתפלל, קודם כל שתעבור הקורונה, וגם כמובן ברכה לחג ממך, מהראש העיר. תראי, אני מאחל קודם כל למקום הזה שיחזור להיות מלא מלא מתפללים ותיירים. המקום הזה הוא פשוט לראות אותו היום. יצחק קצת דיבר על זה, יצחק פינדרוס, הוא דיבר על כך, אבל זה עצוב לבוא למקומות האלה עכשיו ולראות אותם כל כך ריקים. כי אנחנו רגילים תמיד שאנחנו מגיעים לשם והוא הומה אדם. אגב, גם בשבתות, גם בימי חול, המקום הזה הומה אדם. גם צריך לזכור שהוא גם... למעשה הוא גם תיירותי מאוד, כי הוא גם קדוש לדתות אחרות, אבל לעצם העניין, אני מתפלל שבהחלט דווקא המקום הזה, שהוא מסמל אחדות, שהוא היה איתנו למעשה שלא עזבנו אותו לרגע, גם בשנים שבהם לא ירושלים עדיין לא איחדנו אותה, שנמשיך לשמור על כבודו של המקום הזה, נשמר אותו, וכי הוא בסופו של דבר מסמל את האחדות, גם בין הדתות וגם בין וגם בקרב כמובן תושבי המדינה והעם היהודי. וצריך לזכור דבר אחד, קבר דוד המלך נמצא שם. אנחנו כל יום אנחנו רואים פרקי תהילים ממה שדוד המלך כתב. אז בהחלט המקום הזה יפה, נקי ומאוד מאוד חשוב שכולם יבואו לראות אותו ולהרגיש את ההיסטוריה בקצה האצבעות. אני חייבת לומר משהו על הניקיון. אנחנו מדברים על רוח, אבל הניקיון הוא כל כך כל כך חשוב. אני רוצה להגיד שגם בימים אלה, שבאמת כמעט אף אחד לא מסתובב שם, אני הסתובבתי שם אתמול, וראיתי את המקום מצוחצח, וראיתי את עובדי הניקיון, ממשיכים בעבודה שלהם, ממשיכים בעשייה שלהם, העיר לא עוצרת מלתפקד, אפילו כשיש קורונה, זה באמת... טוב, זה לא קשור להר ציון, כי אני חייב לספר לך שכשכל פעם אני רואה את כתבי הטלוויזיה שהם מספרים על מה קורה בירושלים, אני מסתכל לא עליהם, אלא על הניקיון שיש מאחורי גבם, וברוך השם, אנחנו ירושלים, אנחנו הולכים להיות גאים בעיר על הניקיון שלה, והוכחנו לכולם שירושלים יכולה להיות נקייה. נשמח, הרב פינטרוס, הרב גולדשטיין, אם יש לכם איזשהם דברים... של ברכות לסיכום, כן. אני רוצה אולי לומר, אני רוצה אולי לומר דבר אחד. א', אני חושב שזה בשורה באמת עצובה לירושלים, שיושב בראש עיר שיודע את ספר תהילים, ויודע מה החשיבות הוא חשוב. אני חושב שאנחנו... באמת, הדבר הזה שכל אומות העולם, נוצרים, מוסלמים, רואים בירושלים את המקום הקשר בין האנושות לקדוש ברוך הוא, זה חזון דברי הנביאים, שבסופו של דבר יבינו שמפה הקשר ומפה יוצא הברכה, כי שם ציווה הברכה חיים עד עולם. אנחנו נמצאים באמת במצב שמתחילים לראות את הדבר הזה. כתוב בדברי הנביאים שאם אומות העולם היו יודעים מה בית המקדש תורם להם, הם היו רצים לתת ליהודים לבנות אותו. אז באמת אני מקווה שראש העיר יוביל את ירושלים, יעשה את הניקיון בירושלים, יבנה את התשתיות הפיזיות בירושלים והרוחניות, בשביל שנוכל באמת במהרה לראות שיגמרו הצרות, ייגמרו המחלות, ייגמרו המגפות, ונראה את כל עם ישראל בא לכאן לסוס ולחוג את שלושת הרגלים בשנה. אמן. ואומות העולם כמובן שבאים ורואים, ונערו כל הגויים אליו, כמו שאמר הנביא. אב גולדשטיין, תרצה להוסיף משהו? באמת, אין הרבה מה להוסיף אחרי דברים כאלו נפלאים של ראש העיר, של הרב פינדרוס, אבל רק בנימה אחת, אני באמת רוצה
להגיד שפה בהר ציון, כמו שכולם אמרו, התורה לא פסקה, אפילו בשעות האלו של הקורונה, יש פה עדיין תלמידים שגרים במקום, משפחות שגרים במקום, ואוחזים את המקום וממשיכים את הקניין הרוחני של עם ישראל, לומדים תורה, כמו בכל השנה, שיש פה מעל 200 בחורי ישיבות, לומדים תורה, כוללים, ובחורי ישיבות שמתקרבים לשם, אמנם עכשיו זה בקומץ, כי רובם ככולם חזרו הביתה, אבל עדיין גחלת נמשכת ונשמרת, וכי מציון תצא תורה, כולנו בברכה שכולם נחזור לציון ונראה עוד זקנים וזקנות, נערים ונערות, בחורים, ילדים, משחקים ברחובות ירושלים, ונאמר אמן. אמן. אז אני אגיד באמת לסיום שאף על פי שאנחנו לא יכולים לסייר במקום כרגע, ולצערנו אף אחד לא יכול לעלות לרגל, עדיין בכל זאת יש לנו כל מיני הזדמנויות להתקשר למקום או להיות בקשר מהמקום, גם ישיבת התפוצות, כמו שאמר רב גולדשטיין, נמצאת שם עדיין. אנחנו כאן בחלון בהר ציון, אמנם אנחנו נמצאים פיזית בהר ציון ולא יכולים לארח אנשים בהר ציון, אבל אנחנו הכנו ממש לאחרונה סיור שאפשר, סיור וירטואלי, שאפשר ממש ללכת דרכו ולראות את כל המקומות בהר ציון, הוא נמצא באתר שלנו, חלון בהר ציון, ואפשר גם להיכנס דרכו למפה מאוירת אינטרנטית שתחתירו, שיכולה, שדרכה אפשר לסייר, לראות את המקום, לשמוע עליו, להכיר אותו. כן, כל אתר שתלחצו כאן יעלה לכם סרטון, תעלה לכם דבר קצר על, על המקומות. אז במגבלות, כן, במגבלות אפשר עדיין לסייר. עכשיו אני מבינה שלא הראיתי לכם את זה, אז הנה. הנה השיתוף, אני מקווה שזה נקלט, בכל מקרה אני יכולה לשלוח את הכתובת בהמשך, ואני באמת רוצה מאוד להודות לכל מי שהיה איתנו על השיחה הזאת, על הסיור הווירטואלי הזה, אמנם זה לא ממש כמו להיות שם בשטח, אבל אולי זה נותן לאנשים בכל זאת איזושהי תחושה שקצת אנחנו מצליחים גם לחגוג את הפסח, תוך כדי הקורונה, תוך כדי זה שכולנו סגורים או מסוגרים בבתים. תרצו להסיף עוד משהו לסיום? מה ראש העיר? רב גולדשטיין? כן, אני רציתי להגיד משהו אחד חשוב, לגבי הר ציון. רוצה רק לומר דבר אחד. כן, סליחה, אני אעשה סדר. בוא תתחיל, רב גולדשטיין, התחלת אז בבקשה. כן, רציתי להגיד על נקודה אחת גם של לגבי מרתף השואה. נכון, הר ציון יש את קברו של דוד המלך וקדושת הר ציון, אבל צריכים גם לזכור שמדינת ישראל, עם ישראל, הר ציון קם מחורבן לתחייה על גבם של גופם של נעקדים ואלו שנשחטו ונשרפו בשואה, והגיעו פה להר ציון והקימו מקום לזכר אותם נספים כשליש מעם ישראל, וקבעו דווקא את מקום התמנת האפר פה בהר ציון, מתחת לבית מדרש המרכזי של ישיבת התפוצות, והניצולים שמו פה פלקטים לזכור את ימי היורצת, את ימי השנה, הזיכרון, שכל יהודי הקהילות עם ישראל באירופה, לרבות גם קהילות מצפון אפריקה, שזה המקום היחיד שיש בו, וגם אפילו מקהילת עדן, ששמו פה זיכרון לפרעות עם ישראל, אז לא רק למה שהנאצים עשו, אלא גם לכלל פרעות וצרות עם ישראל, וזה נוגע מאוד לחג שלנו, והיא שעמדה לאבותינו, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, פה זה המקום שאפשר לראות ולהרגיש ולחוש את העבר שעמדו לחלותינו, והנה אנחנו פה אחרי 2000 שנה, כמו שכולם אמרו שמי שהגיע בסייעתא דשמיא שליח טוב, ראש העיר מר משה ליאון, שהוא היה המנכ״ל של רשות פיתוח ירושלים, שבנו פה את התשתיות, והנה אנחנו פה אחרי
75 שנה, בגאון, מקווים, כמו שאמר מראש העיר, שהגיע שבועות, כל עם ישראל יוכלו לצאת מהבתים, ויוכלו לבוא לפה לחוג איתנו, ביחד עם היום, היורץ על יום השנה, והלידה של דוד המלך, שזה בחג השבועות. אני רוצה לומר, אנחנו מדברים על קבר דוד המלך. אני רוצה להזכיר לראש העיר משה ליאון, שדוד המלך מלך קודם כל פה, ביהודה, ואחר כך הוא מלך על כל ישראל. אז תדע שאתה היום בשליחות של כולנו, מולך על ירושלים, ובעזרת השם תוביל אותנו למלך המשיח, תכין לנו את כל הקרקע והתשתיות שיבוא מלך המשיח במהרה, אבל יש לך תפקיד מרכזי בעניין הזה, וזכינו לאדם שמבין מה התפקיד שלו. יצחק, תודה רבה לך. כרגיל, אתה תמיד מרגש אותי מחדש, אבל באמת, גם אני רוצה להודות לך על כל מה שאתה עושה ברובע היהודי, בכל האזור של, למעשה, בכל האזור של העיר העתיקה, ושתעלה רק מעלה-מעלה. ראש העיר, דבריך לסיום. אני, בהחלט אני חושב שאני, איך שהציעו לי להיות ברגעים האלה שאנחנו מדברים על הר ציון, אני מאוד שמחתי ומאוד נעניתי לשאלה של יצחק פינדרוס, שהוא אמר לי, בוא תיכנס לזה ותהיה בחצי שעה הזו שאנחנו מדברים על הר ציון. אני חושב שהר ציון הוא לא מוכר לתושבי מדינת ישראל. אולי מכירים אותו חלק מתושבי ירושלים. אגב, וכשאני מדבר על החלק, זה החלק האנשי המסורת, אבל אני אומר, אני מציע, באמת, לכל תושבי מדינת ישראל, לכל תושבי ירושלים, לבוא, תושבי ירושלים, אני מציע להם לבוא אפילו ברגל, להנות מהמקום הזה, לבוא ברגל, להסתובב ברגל, בכל מקום. אין שם אבן אחת, במקום הקטן הזה יחסית, אין אבן אחת שהיא לא עם היסטוריה, והיא לא מעניינת, והיא לא מרגשת. ואני בהחלט ממליץ לכל תושבי מדינת ישראל. דווקא עכשיו, כשאתם יכולים להגיד ביי ביי לחוץ לארץ הרבה חודשים, החוץ לארץ האמיתי זה ירושלים וזה הר ציון, ותבואו ואתם תראו שאין כאלה מקומות בעולם. כל אבן שנוגעים בהר ציון, אתה מרגיש את ההיסטוריה, אתה מרגיש את האלפי שנים אחורה, ופשוט זה מרגש. ואני יכול לומר מניסיון אישי שלי, כל שבת, כשאני הולך ברגל למזרח העיר, כשאני מגיע להר ציון, כשאני מגיע לעיר העתיקה, כשאני מגיע לכותל כמובן, אני מתרגש מחדש. אני מרגיש שאני הולך בתוך היסטוריה, ולנו, היום לדור שלנו, במדינת ישראל ולתושבי ירושלים, ניתנה הזכות ללכת בביטחון גדול, ללא חשש, ולהיות ממש כל יום לחבק את ההיסטוריה הזו, שזה הנצח של העם היהודי. אז אני באמת, בהזדמנות הזאת, קורא לכולם לבוא ולבקר, גם בהר ציון, שזה פשוט מקום מהמם, אבל בכלל, בכל אזור העיר העתיקה. כל מקום הוא היסטוריה, ואפשר ליהנות ימים על גבי ימים. אמן. כמובן, אחרי שנצא סגרים והקורונה, ונוכל להסתובב בצורה חופשית. אז באמת אני רוצה מאוד מאוד להודות לכם על הקשר הזה. אנחנו עושים עכשיו סדרה של מפגשים שמעוררת, מחזקת את הקשר להר ציון. אנחנו מתכננים את המפגש הבא סביב יום השואה בנושא מרתף השואה שהרב יצחק גולדשטיין הזכיר. ואני מאחלת לכולנו שיהיה לנו פסח שמח, שנהיה בריאים, ובעזרת השם שבשבועות אנחנו כבר נצליח להגיע להר ציון ולקבר דוד ולעיר העתיקה ובכלל. אולי גם לפני כן, אולי ביום השואה כבר. נראה, חזדי השם. נכון, אגב, אתה, הרב, אתה לא ציינת שכל ערב יום שואה, למעשה יש אירוע מכובד מאוד במרתף השואה, אירוע מכובד מאוד עם הצבא, ופשוט אירוע מרגש. הייתי מספר פעמים באירוע הזה, ואני מזמין את כל המוני עם ישראל לבוא לאירוע הזה. בעזרת השם, מקווה שעד אז נוכל לצאת מהבתים. בעזרת השם, אני רואה שאתה יצאת מהבית, אז זה הבית שלי, הר ציון זה הבית שלי, זה מהמטר. יפה, אז כל אחד עם הבית שלו. כן.
יופי, תודה רבה רבה לכולכם. אני מאוד מודה לכם. כל טוב. תודה רבה. חג שמח. חג שמח.